אם ברכתי ברכה לא נכונה לפני האוכל, האם אפשר לברך את הברכה הנכונה אחרי שהתחלתי לאכול? טוב, בואו נעשה סדר מעט בדברים. אנחנו מברכים לפני דבר מאכל, מודים לבורא עולם, ולכל דבר מאכל יש גם את הדברים המיוחדים לו. אם זה פרי עץ, אם זה פרי אדמה, אם מדובר במאפים, או אם מדובר בדבר שאני קובע עליו סעודה, ואז אני מברך גם המוציא לחם מן הארץ. והברכות הן ברכות שונות, ברכת שהכל נהיה בדברו, כל אחד בהתאם לדברים שלו. לעומת זאת, אנחנו יודעים שיש ברכות שיכולות להיות כוללות. למשל, אם אדם ברך על פרי עץ, הוא ברך בטעות ברכת בורא פרי האדמה, יצא ידי חובה. ומדוע? מכיוון שגם העץ מגיע מהאדמה. יפה. ואם ברכתי ברכת שהכל נהיה בדברו, למרות שלכתחילה ראוי להודות לבורא עולם על כל דבר פרטני, על כל דבר בפני עצמו, אבל מכיוון שברכתי שהכל נהיה בדברו, זו ברכה שוב כוללנית, אז הודיתי לו על שהכל, כולל פרי העץ, כולל פרי האדמה. כך שאם אני מברך על דבר שהוא ברכתו מבוררת, כלומר היא מדויקת מאוד, ברכת עץ, ברכתי בטעות לא עץ, אלא אדמה, או שהכל, יצאתי ידי חובה. אבל אם על מים, למשל, ברכתי בורא פרי העץ, זו ברכה לא נכונה. כי זו ברכה שאני לא יכול לברך אותה כרגע. אני, את הברכה הזאת לא מתאים. אתה אמור לברך על המים ברכת שהכל נהיה בדברו, הם לא יצאו מן העץ, הם גם לא מן האדמה. במקרה כזה, צריך לעצור, וצריך לברך את הברכה הנכונה על המשך הלכת. האכילה או השתייה. זאת אומרת שאם... גם אם כבר שתיתי... אם סיימתי את השתייה, אז אין מה לעשות. אם סיימתי את השתייה, זו ברכה לבטלה, וחבל, צריך לעמוד ולשפר, ותמיד טוב גם ללמוד הלכות ברכות. אבל אם עוד לא סיימתי את השתייה, קודם כל אם יש לי שתייה בפה, נשים אותה קצת בצד, באחת הלחיים, ונברך, ואז נשתה את ההמשך, אבל אחרי ברכה מתאימה.